החשיפה שלנו לרשתות החברתיות ולתוכן הדיגיטלי פשוט מטורפת. אנחנו מוצפים כל היום. מה שקורה לנו במהלך טראומה זה שגם ככה אנחנו בעוררות יתר, והמוח שלנו במקום שהוא מוצף רגשית. ולכן צפיית יתר בתכנים גרפיים ותכנים מזעזעים יכולים ליצור אצלנו החמרה במצב הנפשי. אני ממליצה לכם להוריד את המינון. זאת אומרת, לעשות הפסקות, לעשות דברים אחרים, לראות משפחה, חברים, לשבת לארוחה בלי הטלפון רק לכמה דקות. זה ייתן לכם איזשהו אוויר לנשימה. מאוד מאוד חשוב שנעביר את המוח שלנו עכשיו מהמצב של ההצפה רגשית למצב של חשיבה קצת יותר הגיונית, קצת יותר רגועה. זה יכול לעצור אצלנו את ההתפתחות של סימנים פוסט-טראומטיים בהמשך. ולכן, כבר היום, תפחיתו במינון של צפיית המסך שלכם. ככה אתם תראו שאתם מרגישים יותר טוב ומחזירים שליטה על החיים. ותזכרו, אתם לא לבד. אנחנו פה איתכם במוקדי הסיוע.